רואים את הצמח הזה? תדעו לכם שיש צמחים שאם אתם משקים אותם מעט, הם פורחים יותר. מה לעשות? יש צמחים כאלה. הפריחה המטורפת הזאתי של האדעד הקנרי, זה שם הצמח, אדעד קנרי, בסוף החורף, לתוך האביב ולתחילת הקיץ, הצמח הזה פורח בצורה כזאת. עכשיו שימו לב איפה הוא יכול להישתל. בכל אזורי הארץ. שאלתם אחר כך אם הוא מתאים לפה, מתאים לשם, בכל הארץ הוא מתאים. בשמש מלאה או בחצי צל ואפילו בקרבה לים, יש את מה שנקרא קו ראשון, קו שני, אז ממש על הים הוא לא יתאים, אבל קו שני, קו שלישי הוא ממש ממש יכול להצליח שם ולפרוח יפהפה בגינות, בידניות, בגגות, בשמש מלאה, צמח מאוד מאוד חזק. תשקו אותו מעט. והצמח ימשיך לגדול, זה כל הרעיון של הדד קנרי. עכשיו איפה אנחנו נשתול אותו? הגובה של הצמח הזה, הוא נגיד 30-40 סנטימטרים, משהו כזה, יחד עם התפרחת זה הופך להיות כבר איזה 60 סנטימטרים, אוקיי? כשהתפרחת מתייבשת אנחנו נוריד אותה והצמח יישאר ירוק, ככה יפה וירוק, אבל אמרנו שהוא פורח בסוף החורף, באביב ולתחילת הקיץ. צמח נפלא. גובה של 40 עד 60 סנטימטרים, כלומר הוא לא צמח מוקד גדול, אבל בפינה שאנחנו רוצים לעשות כתם של צבע רב-שנתי, מראה ים תיכוני, בלי הרבה טיפול, בלי הרבה השקעה, בלי הרבה השקייה, הצמח הזה נכנס בול למקום הזה. הדד קנרי, ביי.